אנחנו פותחים עם ראש פורום קהלת לכלכלה, מי ששימש בעבר ככלכלן הראשי באוצר, דוקטור מיכאל שראל, שלום. שלום לכם. אתה יודע, כי מי שהיה באוצר, נשאל את השאלה הראשונה אחרי הרפורמה הדרמטית שאתה ביחד עם חוקר בכיר נוסף בפורום אורי כץ מציעים, לתת את הכסף בראש ובראשונה לכולם ולא למישהו או לאוכלוסייה או למגזר ספציפי, ואז באוצר ישאלו מאיפה הכסף. ברפורמה שאנחנו מציעים שהיא ניטרלית לחלוטין מבחינה תקציבית. כלומר, היא לא מעלה את הגירעון, היא לא מורידה אותו, היא משאירה את הגירעון של הממשלה בדיוק כפי שהוא לפני הרפורמה. דבר נוסף שהוא מאוד יפה זה שאין מרוויחים ומפסידים גדולים מהרפורמה. זה לא איזה קבוצה שטוב לה עם הרפורמה וקבוצה אחרת שסובלת כתוצאה מהרפורמה. כולם פחות או יותר בקירוב רב מגיעים למצב שלהם לפני הרפורמה, גם התקציב המדינה וגם כלל האזרחים. מה שמשתנה באופן דרמטי זה הסיבוכיות של מערכת הרווחה, הבירוקרטיה. אלה אולי חלק ממכלול הסיבות למה לתקן את המערכת הנוכחית, אבל כאשר אנחנו באים ואומרים בואו ניתן לכולם, הרי שלצד ההוצאה הציבורית העצומה, אנחנו מדברים במידה מסוימת על עידוד אלה שלא יוצאים לעבודה, לא יוצאים ללימודים, לא יוצאים להכשרה מקצועית. לא בהכרח. מצד אחד זה נכון שאנשים שרוצים לחיות על רמת הכנסה מאוד נמוכה, הם יוכלו לעשות את זה מבלי לעבוד ומבלי להראות שהם מסכנים. אתה אומר לאלה פותרים את הבעיה, אבל אלה נאמרו. אבל מצד שני זה כן יכול לשפר בצורה משמעותית את התמריצים לצאת לעבודה. למשל, כל מקבלי הקצבאות היום, אבטלה והבטחת הכנסה ובמידה מסוימת גם נכות, אם הם יוצאים לעבוד והם נניח מרוויחים 3,000-4,000 שקל, אז הם מפסידים את הקצבה שמקבלים. ולכן לא כדאי להם לצאת לעבוד. באופן הזה נותנים לכולם. יש... הם לא מפסידים את הקצבה ברגע שהם יוצאים לעבוד, כך שאתם רוצים לצאת לעבודה הרבה יותר טובה. וזהו, ואז אנחנו מדברים על הסכומים. הרי בסוף היום, מצד אחד, בגלל שאנחנו מדברים על היקף עצום של אוכלוסייה, מדובר עבור קופת המדינה בהמון כסף, מן הצד השני, לכל אחד ואחת כפרטים, מדובר בסכומים, אתה יודע, לבני 18 עד 24, על פי ההצעה שלך ושל דוקטור קאט, מדובר על כמעט 1,200 שקלים, לילד 500 שקלים לערך, אלה סכומים שהם לא משמעותיים לפרט, אבל המון כסף למדינה. הסכומים שמקבלים היום, מי שאין לו הכנסה, הקו טיפאו, כן, מישהו שחי היום על הבטחת הכנסה ולא מוצא עבודה או שלא מסוגל למצוא עבודה מסיבה כזאת או אחרת, אלה הסכומים שהוא מקבל היום. כלומר, אנחנו תפרנו למעשה את הסכומים. אתה אומר אלה סכומים לתקופת הביניים. זה לא לתקופת הביניים, זה סכומים בדיוק כפי שמקבלים היום אלה שנמצאים בהבטחת הכנסה ולא מסוגלים. רק כשאתם אומרים, בואו ניתן את זה גם לאלה שלא זכאים להבטחת הכנסה. זאת אומרת, אלה שהם היום נשענים על מערכת הרווחה, מכל סיבה שהיא, ומקבלים היום קצבאות, הם לא יפסידו כתוצאה מהרפורמה, יקבלו בדיוק את אותו סכום, פלוס מינוס כמה שקל. תגיד לי, אנחנו מדברים על רעיון אקדמי, תיאורטי או ישים? אפשר ליישם דבר כזה בישראל, אם אנחנו לוקחים בחשבון בין השאר את ההוצאות הביטחוניות הגבוהות שהתווזו בכל מקרה? אין לזה עלות, זה לא מגדיל את סך הוצאות הממשלה, פחות סך ההכנסות הממשלה, שזה הגירעון, זה לא משפיע על הגירעון. הגירעון יישאר בדיוק כפי שהוא, לכן אין פה בעיה של מימון, השאלה באמת מה קורה לאנשים שונים במצבים שונים. אז כמו שאמרתי, אנשים שהיום מקבלים קצבאות ימשיכו לקבל את אותו סכום, אבל התמריצים שלהם משתפרו, הם יוכלו לצאת לעבודה בלי לאבד את הקצבה, וגם לא יצטרכו להתחכך בפקידי הממשלה להוכיח שהם מסכנים על מנת לקבל. עכשיו מישהו שכן עובד ומשלם מס הכנסה, הוא יקבל את הקצבה, מצד שני הוא יצטרך לשלם קצת יותר מס,
כך שהתוספת של המס תהיה שווה בדיוק לקצבה שהוא מקבל, כך שמצבו נטו לא יושפע לא לטובה ולא לדעת. תגיד דוקטור ישראל, אתה כאמור מכיר היטב את מדונות האוצר, שימשת בין השאר כאמור ככלכלן ראשי, התפטרת בעת שיאיר לפיד כיהן כשר האוצר על רקע מעם אפס, התוכנית שעוררה הרבה רעש. אנחנו מניחים שאתה יודע את המספרים, את השמות ואת האנשים הרלוונטיים, מה תגובתם הלא רשמית לפני שמגישים הצעה כזו באופן רשמי? קודם כל זאת, אני חושב, הצעה ראשונה מסוגה בישראל שיצאה, דיברו על זה באופן כללי, כן? דיברו באופן כללי על הבטחת, על קצבה אוניברסלית, היו כל מיני תוכניות ככה בצורה, בקווים כללים. זאת הצעה ראשונה, אני חושב שהיא מפורטת מאוד, היא מאוזנת מבחינה תקציבית, והיא גם לא פוגעת בשום צורה במקבלי הקצבאות היום. לכן מהבחינה הזאת, זאת הצעה הרבה יותר מעשית מכל ההצעות שהיו בעבר. אני רוצה להדגיש שגם בעולם, בעבר דיברו בקווים מאוד כללים, וזה היה רעיון קצת פילוסופי, ובאופן, גם מבחינה היסטורית זה מעניין שהרעיון הזה התחיל עוד במאה ה-18 וה-19, אבל לא היו עד לאחרונה לא היו הצעות מפורטות ומעשיות. היום אנחנו רואים גם במדינות אחרות שמתחילים לעלות הצעות מפורטות ומעשיות. ומה שיפה בזה גם זה שזה לא עניין של ימין ושמאל, בניגוד להרבה מאוד דברים אחרים שהם קשורים לימין כלכלי או שמאל כלכלי, שהרבה פעמים רוצים בדיוק את ההפך אחד מהשני. במקרה הזה אני חושב שזה לא עניין של שמאל וימין, זה לא מגדיל את הפרוגרסיביות, לא מקטין את הפרוגרסיביות, לא מגדיל את הגירעון, לא מקטין את הגירעון, זה רק מפשט, מונע חיכוך ומפחית את הבירוקרטיה. מהבחינה הזאת אני חושב שכן יכול להיות מכנה משותף בין השמאל לימין, בין המפלגות השונות. במילה אחת. אם ירצו לקדם את זה. כשלוקחים את הסיפור הזה לגולה הדבויה, בין השאר היו הרבה דיבורים על הסיפור הזה בשוויץ, דבר מקביל, כמובן שבשינויים המתבקשים, בארצות הברית פרסמו כמה הצעות כאלה. איך אנחנו רואים את העולם בעניין הזה, מה ניתן ליישום בארץ? בעולם אנחנו רואים הרבה מאוד אנשים מאוד חכמים, מאוד מוכשרים שמתחילים לתמוך, כבר תומכים בצורה מלאה ברעיון הזה, למשל מרק צוקרברג מפייסבוק ועוד הרבה אנשי עסקים וגם הפוליטיקאים מתחילים לדבר, זה גם מהימין וגם מהשמאל כמו שאמרתי. מה שהציעו בשוויץ זה לא מה שאנחנו מציעים, מה שמציעים בשוויץ זאת הצעה שהייתי משייך אותה לשמאל הכלכלי. כלומר הם הציעו קצבה מאוד גבוהה שדורשת העלאת מיסים מסיבית. זה לא מה שאנחנו מציעים בשום פנים ואופן, אנחנו מציעים משהו שהוא נייטרלי מבחינת גירעון הממשלה, והוא לא, הקצבאות עצמם לא תהיינה הרבה יותר גבוהות ממה שאנשים שנזקקים למערכת הרווחה. בקיצור, בעברית זה נשמע אחרת, אתה אומר. אני חושב שזה הצעה יותר סבירה ויותר הגיונית, וגם עם סיכוי הצלחה. נמתין לראות, אין ספק שיתעורר הרבה מאומה, מעניין לראות מה תהיינה תגובות המקצועיות. דוקטור מיכאל שראל, תודה שהיית איתנו. תודה לכם. יום טוב.